חושבים יחד. כתבה ריקי זקן. נקרא יחד וננסה לגלות מה זה יכול להיות. מזון לאדם זה כמו דלק למכונית. ציפור מתקדמת באמצעות כנפיים, כמו שדג מתקדם באמצעות סנפירים. כלי העבודה של צייר הוא מחול, כמו שכלי העבודה של ספר הוא מספריים. משקפיים מסייעים לראייה, כמו שמקל מסייע להליכה. בספר קוראים, כמו שבטלוויזיה צופים. ומישהו שיש לו חדק, מי זה יכול להיות? פיל, נכון, טוב מאוד. זו חיה שיש לה מקור, איזו חיה? בואו נזכור. נכון, ציפור. להצליח יחד, זה נפלא. כעת נתחיל מעט חלה. נסו שוב, כי לתרגל זה חשוב.